פישר וגוברין היקרות, חברי סגל הפקולטה, סטודנטים ואורחים נכבדים. כפי שבוודאי ידוע לכולכם, היום ה-14 במאי, לפני 70 שנה, דוד בן גוריון הכריז על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. אירוע פחות מוכר קרה בימים אלה לפני 43 שנים. האישה הראשונה העפילה לפסגת האברסט, שכמו רבים לפניה, התחילה בתחתית והעפילה עד לפסגה. אנו בפתחו של חודש סיוון, אשר מהווה את הישורת האחרונה בתקופת ספירת העומר. ביהדות, ספירת העומר היא התקופה שבין חג הפסח וחג השבועות, אשר יחול בעוד מספר ימים. לפי המסורת סופרים שבעה שבועות, יום אחר יום, שבוע אחר שבוע. מתחילים בתחתית ההר ומטפסים שלב אחרי שלב. כל צעד מקרב אותנו אל המטרה. ובתוך העלייה, יש מי שחש עולה ומתעלה, ויש מי שחש הולך ומתרחק, וביניהם, אלו שלכאורה צועדים במקום. בדומה לכך, בעבודת המחקר, לעתים אנו מרגישים קרובים, לעתים רחוקים, ולעתים אף צועדים במקום. ככל שאנו לומדים, אנו יודעים ומבינים כמה אנחנו לא יודעים, וזוהי עיקר העבודה. לספור, לא להתייאש, להתקדם צעד אחר צעד ועוד צעד. עד ההפלה לפסגה המיוחלת, אשר ממנה כידוע, ניתן לזהות את הפסגה הבאה. בשם הזוכות ובשמי, אני רוצה להודות למשפחת ליטן, פישר וגוברין, על הדרך שבה בחרו להנציח את פרופסור ליטן זיכרונו לברכה, דרך שמטפחת את המחקר בפקולטה, ועל כך שהן מכבדות אותנו בנוכחותן. כמו כן ברצוני להודות לפקולטה להנדסת ביוטכנולוגיה ומזון, על שמצאו אותנו ראויות לקבל את הפרס המכובד הזה. אחרונות חביבות למשפחות שלנו, שתמכו וליוו אותנו לאורך כל הדרך. תודה רבה.